מה זה השומן הזה? מאיפה זה הגיע? היום אנחנו זה פרגיות. הטכניקה לדוג בני אדם, בעצם הכל זה הפיתיון. אתה לא דג אותם עם סתם שתייה או... אתה צריך לדגם אותם, כוס, המבורגר, קטשופ. לחם בפסח, תמינו זה. לחם בפסח. הנה באים האנשים. אני אוהב את השלווה שבדיים. הם באים, הרעב של הדג כשהוא רואה את הפיתיון. פספסם. האנשים לא אוהבים פיתיון של לחם פנטה והמבורגר. הם אוכלים הכל הדברים האלה. מה שאתה לא שם לי. זה לא עונת הרוויה. אחי, סבלנות, זאת המילה. זה כמה. בואו, יש פנטה ויש המבורגר. עכשיו כשהם מתקרבים לפיתיון אתה צריך למשוך. תהיה בשקט, תהיה בשקט. או עד 6 אכילות למשוך. תרים להם את זה מעל הראש כזה. רק היום, חבר'ה. לא, אבל זה לא קשה. הפנטה לא קשה? זה מגיע מצה. זה היה לאש, זה קשה. אני חושב בפסח לכולם עם המבורגר. גאוני. בא לי על הפנטה?